של... מה תקציב השכר של מנהלת התנופה, כן, היום? יש מנכ״ל? יש לא. מה לא? ככה מנהלת עובדת בלי מנכ״ל? זה סוג של יחידה, תת יחידה בתוך משרד. אז מי מנהל אותם? אני שוב, אני לא אמון למשרד נגב גליל. אז מי יכול לענות? אני אדאג שאתם תקבלו את התשובות. אני מבקש, אדוני היושב ראש. מה הסכום? אני יכול לבקשה, אדוני היושב ראש? אני פונה אליך יפה. אנחנו לא יכולים להעביר את התקציב הזה. אנחנו שואלים על מנהלת תנופה, כבר כמה פעמים שזה מגיע בתוך משרד החקלאות, לא משנה, לא נכנס לטכניקה. אני רוצה להבין מה הדבר הזה עושה. מה הם עושים שם? זה מיליונים של שקלים על מה? אני גם לא מבין איך זה לא טופל עד עכשיו, אנשים עקורים כבר 20 שנה? זו שאלה אחרת, אבל היום יש 12 עובדים, שלא ברור מי מנהל אותם בכלל, כי אין מנכ״ל. ובגלל שזה מנהלת, בגלל שזו מנהלת, אני דורש להעביר את זה לאלקין. מה? אתה יודע לתת לנו תשובה? רגע, כמה היכולת ש... אני צריך לדאוג לו לתעסוקה. אני לא... הוא לא יסתובב פה עם השקיות שלו בכנסת. האופן התפעולי של היחידה הזאת, זה באמת שלא צריכות להיות מופנות לאנשי נגב גליל. אני יודע... אבל אתה יודע ש... אבל זה בא, תראה, יכול להיות שצריך לפנות לאנשי של משרד כזה או אחר. אבל אנחנו מעבירים של פנייה, של משרד החקלאות. שיעלו אותם בזום. אי אפשר להצביע על זה.